עכשיו באים, עוברים לגור בצפון, גם ציונות וגם הזדמנות. בסוף, אפילו במדינת ישראל הלוחמנית שלנו, בסוף זה האזרחים, הניצחון הוא באיך חיים את החיים. ואנחנו חושבים שהתיישבות זה הדרך שמשנה מציאות. אנחנו היינו בטוחים שתהיה חזרה של 120% לצפון, שתהיה נהירה המונית וכולם ירצו לגור פה, ואז ראינו שזה לא המצב ושהרבה אנשים שגרו פה לא חוזרים. מי שכן חזר, מתבאס על זה שהאחרים לא חזרו. ואנחנו, המסר שלנו, אתם לא לבד, אנחנו איתכם. וזה הזמן של עם ישראל פשוט לבוא ולתת כתף. אנחנו רצינו קהילה קטנה, קהילה שרוצה אנשים, והכרנו קצת את שתולה לפני, וברגע שנפגשנו, הכרנו, אמרו לנו בואו בשמחה, אז החלטנו שזה המקום. מושב מבחינתנו זה המקום לגדל ילדים. פה אנחנו בחופש. כל מה שאתה צריך בשביל לגדול, יש פה, וכל מה שאתה לא רוצה שיהיה כשאתה גדל, אין פה. באנו לתהליך של הבנייה מחדש, ונראה לי שזו הזדמנות להיות חלק מתהליך של התחדשות. תעלו, תבקרו, תכירו, תראו, וכולנו נוכל ליהנות מזה ביחד. רוצים אנשים טובים, אנשים שלא מפחדים מהתמודדות. אנשים פה מקבלים באמת בידיים פתוחות ובהרבה חום ואהבה. יאללה, בואו, עכשיו. עכשיו באים, עוברים לגור בצפון, גם ציונות וגם הזדמנות. ההתיישבות הכפרית בצפון, משימה לאומית, הזדמנות משפחתית. לרשימת היישובים וההטבות, חפשו ברשת התיישבות כפרית בצפון.